עוד דבר אחד שאנחנו צריכים לדבר עליו, מה עושים, זה כבר שייך לבנות, כשאדם בונה בית והוא מכין את הקרקע, אז עושים כבר את הקרקע גם שתילה. הבנאים, כל הקבלנים יצטרכו לשאול את הרב בדיוק מה לעשות, כיוון שהם מסיימים את הבית, הרי הם מיישרים את השטח כדי שאפשר יהיה לשתול אחר כך בגינה צמחים. זה נושא שאסור לעשות אותו, כי זה כמו זריעה, כמו חרישה, חרישה גם אסורה בשנת השמיטה. מי שצריך להדר את הפנים שלו, שכחנו לדבר על הנושא הזה שצריך גם לפעמים לעדור, אז מותר לעדור רק לצורך גמור, לעדור את זה. לא חרישה, חרישה היא אסורה מהתורה. לעדור רק במעדר, או שאפשר להגיד במשהו אחר שהוא לא מעדר? לא, מעדר אפשר, זה לא חרישה, זה עידור מסביב, מותר לכתוב, יש בעיה כשלקצץ קוצים בחצר, מפני נחשים וכדומה. זה מותר להוריד את הקוצים האלה, אבל אף על פי שלכאורה אתה מכשיר את הקרקע לזריעה, כשאתה מוציא את העשבים בר, אבל כיוון שאין כאן המטרה להכשיר את הקרקע לזריעה, אלא רק לסלק את אולי יותר טוב לשרוף אותם, בגלל שאז הקרקע לא נהיית... עם נפט? לא, זה בעיה, אם הם רואים לאכילה בהמה, אז זה בעיה פה. לכן, כשאתה רוצה להעמיד את עשבים שמפריעים לעצים, מותר לתלוש את העשבים האלה, שהם לא עושים את העץ, אז עוד פעם, אתה רוצה להציל את העץ, אז פה יש שאלה מה לעשות. יש אומרים, מותר לך גם לרסס את זה בכותל עשבים, אבל אחרים אומרים לא, אם אתה משתמש בכותל עשבים, אתה גורם שהעשבים האלה יפסיקו להיות רואים למאכל בהמה, אז אתה פגעת במאכל בהמה של שביעית. אנחנו צריכים לשמוע בקדושה שביעית גם מאכל אדם וגם דבר שראוי לבהמה. העשבים רואים לבהמה, רק פה יש פה נושא קצת לא פשוט, כמו שהיום בימינו אין בהמות בערים, אין מי שיוכל את זה. השאלה היא בכל זאת לגבי בקדושה שביעית, בדרך כלל אנחנו צריכים להחמיר שלגבי בקדושה שביעית למרות שאין כאן בעלי חיים באים, אבל זה דבר שלא חד משמעי, ראיתי בשני ספרים, אחד אומר אל תרסס כי אתה הורס את הרואי למאכל בהמה, אחד דבר יותר טוב לא לרסס, הוא לא אסר את הריסוס, זה ספר אחר. אז זה מה שככה. זאת אומרת, כשאני רוצה לקטוף פרחים מהגינה, אז מותר לי לקטוף את הפרחים מהגינה, אבל צריך להיזהר בשושנים, אם אני מתכוון, שם יש מקומות קוטפים את הפרחים כדי ליצור פריחה מחודשת, זה אסור. אם אדם כותב פרחים מהגינה בשביל לקשט את הבית, זה בסדר, אבל אם הוא כותב בצורה כזאת שמצליחה, אז הוא צריך כבר לברר בדיוק איך לעשות את זה. עכשיו כך. כדאי לדעת, יש דברים ששמים לפעמים. לפעמים רצינו, כשעוד לא היה חסלת, היינו עושים, זה כבר נושא בפני שייך למה שדיברנו קודם. רצינו לאכול מה שכמו בצל ירוק, שמנו בצל בתוך מים. או גרעין אבוקדו ששמים בתוך מים, זה צומח, זה נאה לנוי. מצד הדין מותר לעשות את זה, כי זה בתוך בית וזה ממותק מן האדמה, אבל בכל זאת, בשנת השמיטה, כל דבר שלא צריך להצמיח, אנחנו משתדלים לא להצמיח. מצד הדין, מי שעשה את זה לא צריך לנקוט בידו, הוא עושה את זה בבית, אבל לא לעשות את זה. אנחנו משתדלים לא לעשות את זה. גם כן צריך לזכור, כשעושים סדר בבית לפני פסח, מוצאים את העציצים, לא כדאי להוציא אותם לעציץ הפתוח, רגע, שם מתחיל להיות שאלה אם אני מוציא אותה לעציץ הפתוח, ואחר כך יש לנו את השאלות האלה של כאילו אני משביח את זה. מותר לפתוח את החלון בבית, אבל כשהשמש יכולה להצמיח יותר את הצמחים, אני לא מתכוון לזה. עכשיו בואו נתחיל דברים מעשיים, אחרי שדיברנו על הדברים, ועכשיו מה עושים כשיש לאדם עצי פרי בבית, בגינה, יש אדם עצי פרי בגינה.
עדיין הפירות על העצים היום הם לא קדושים בקדושת שביעית. כל העצים, השאלה תתחיל מיד אחרי ט"ו בשבט, אז יש כבר שקדים, יש אפרסקים מהירים, יש גידולים שמתחילים כבר בסביבות ט"ו בשבט. עד ט"ו בשבט אין שום בעיה בפירות האילן, מותר לכתוב אותם כרקים. כשצומחים בגינה פירות, אז אנחנו צריכים כבר לדעת שצריך להפקיר אותם. זה כבר אסור לנו לקחת את זה בתור סגור, צריך להפקיר. השאלה איך מפקירים את זה. מה זה הפקר בכלל? הפקר, יש מחלוקת, אני צריך להגיד זה הפקר או שזה הפקר מעצמו. ומותר לי לבוא לקחת, אבל בכל זאת, כשאני בא לחצר שגודל פירות, ראוי, צריך לבקש רשות. זה הכי טוב, לבקש רשות ולכתוב. אבל מצד עיקר הדין אני לא צריך רשות, אני יכול לכתוב. אבל כשיש לי בעיה שאני פוחד שיכנסו אנשים לחצר ויזיקו, אז אני יכול לסגור את השער ולכתוב בשעות אלה ואלה הפתוח או שהמפתח נמצא כאן, וכל פעם מי שרוצה יבוא יבקש את המפתח, ייתן לו את המפתח ואני אכנס איתו לחצר כדי שלא ירוס לי דברים אחרים בחצר. כי לפעמים בחצר יש דברים שצריך לשמור עליהם ואני לא רוצה שינסו. אז כל החצרות הן בעצם הפקר, אני יכול להיכנס לחצר של מישהו אחר ולקחת מה שאני רוצה, להיכנס פירות שקדושים בשביעית, לא הפירות עכשיו, הפירות זה יתחיל בפירות הקיץ, זה יהיה מגיע לפירות הקיץ. זאת אומרת, אחרי הקיץ אני יכול לבוא לאיזה חצר של מישהו, להיכנס או לראות... כן, אבל אני לא אומרת להיות בטובה, ראוי לבקש רשות וככה לקחת את הפירות. ולסגור אסור את החצר, אבל מה עושים בחצר של צריכה שמירה, אז אני פותח אותה בשעות מסוימות. הכי נורמלי זה לכתוב בשער, זה פתוח בשעות אלה ואלה, תבואו מפקר. או בדיעבד, אני לא יכול לעמוד שם כשומר, אז אני אומר להם, תבואו תקבלו את המפתח. זה כבר יותר בעייתי, כי כאן לא כל אחד יבוא לבקש את המפתח. אבל מותר לי לעשות שעות מסוימות, אם יש מקום שהגינה עלולה להינזק, אני יכול לעשות ככה, זה הכי טוב. אני סוגר את זה כרגיל וכותב, כי הפירות השביעית האלה הם הפקר, תבואו בשעות האלה ואלה, זה הפתרון שעושים לנו, אם יש לי עצת פרי שלי. עכשיו נדבר על קנייה בקדושת שביעית. מה זה אוצר בית דין? אנחנו נסביר מה זה אוצר בית דין. אוצר בית דין, מה זה? כיוון שהפירות הם קדושים בקדושת שביעית, אסור לעשות בהם מסחר. מה עושים אנחנו היום? מי יביא לנו את הפירות? אנחנו לא הולכים לשדות לקטוף מההפקר. זה בעיה אמיתית, כיוון שהשדות הם לא נמצאים סמוך לעיר היום. איך אני אוכל פירות? או איך אני אוכל פירות של קדושת שביעית? החזון איש הכיר, אם אנחנו שתלנו ירקות היום, והם כבר יצאו מהפני הקרקע עכשיו, לפני השמיטה, הפירות שיגדלו בשנת השמיטה, למשל אני שותל שתיל עגבניות היום, הפירות יצמחו בשנת השמיטה. קדושת שביעית תחול עליהם, אבל אין על זה איסור ספיחים, כי זה חידוש של החזון איש, שהולך לפי שיטת הרמב"ן, שהרמב"ן סובר שאם זה גדל, התחיל לגדול לפני שנת השביעית, אז קדוש בקדושת שביעית, כי זה נלכד בשביעית, אבל אין עליו איסור ספיחים. מה זה איסור ספיחים? חכמים חששו שאם נתיר לאכול ירקות בשנת השביעית שגדלו מעצמם, אנשים יבואו וישתלו ויזרעו ויגידו שזה גדל מעצמו. אז באו חכמים ואמרו, כל מה שגדל בשנת השמיטה ירקות, אסור לאכול אותם בגלל איסור ספיחים. מה אנחנו עושים היום? אז ספיחים שגדלו בשדה גוי, זה מותר. ומשם אנחנו אוכלים אותם. שדה שגדל, אבל זה תלוי, לפי החזון זה גדל בקדושת שביעית, לפי ירושלים זה גדל, וזה גוי, זה לא קדוש. אז אין לנו את הבעיה ששביעית, אם אנחנו רואים את ירושלים, אבל לפי החזון איש, הרי זה קדוש בקדושת שביעית. או שדות של יהודים, כמו שעושים בקוממיות, הם מגדלים ירקות עכשיו, שיתנו את הפירות שלהם בשנת השביעית, קדושת שביעית תהיה עליהם. אז מה אנחנו עושים? עושים אוצר בית דין. מה זה אוצר בית דין? הבית דין כאילו שולח שליחים, בדרך כלל את מי אנחנו עושים שליח? את בעל הקרקע, כי הוא מכיר את הדברים שנחוצים והוא יודע מה צריך לעשות. אנחנו משלמים לו כפועל ולא כמוכר ירקות.
אנחנו לוקחים אותו, סופרים אותו שיהיה פועל שלנו, של הבית-דין. אתה תטפל בירקות, תביא אותם למקומות ריכוז, שם אנחנו באים, משלמים בשביל העבודה, לא בשביל הירק. אבל זה קצת יוצא אבסורד, שלפעמים הרבה יותר יקר, בגלל שיש כל מיני אנשים שבאמצע פועלים, הפירות שביעית עולים הרבה יותר יקר מפירות רגילים. אם אני קונה בשוק שגדל, ולפי יותר מחירה, אלה שסורים שיותר מחירה פועל, הם הרבה יותר זולים מפירות של שמיטה. וזה אחד האבסורדים. כל הפירות של שמיטה כתוב שזה יהיה הפקר, שיהיה לך ולבהמתך. אבל זו המציאות, כיוון שאנחנו צריכים את האוצר בית דין. מה זה אוצר בית דין? אני משלם לבעל הבית שיקטוף את זה לשם, כיוון שזה לא כתיפה רגילה. אני שכחתי גם להדגיש, גדל אצלי באילן, בחצר שלי, אני צריך לדעת שאני לא יכול לכתוב את הכל לעצמי, אני צריך להזכיר את זה, וגם שכותב, אם אני יכול לשנות בכתיפה, אני צריך לשנות בכתיפה, למשל, לכתוב את זה בידיים ולא עם מזמרות, כלי כתיבה. אבל באוצר בית דין, כיוון שזה לבית דין מותר לעשות את זה, הם לא צריכים לשנות, הם עובדים בשביל הבית דין, לכן זה עצמו שינוי, זה לא כתיפה לעצמם, כל האיסור של כתיפה, כתוב את זה, זה לא תקצור, ספיח צריכה לא תקצור כדרך הקוצרים, גם את זה. אז הם יש להם את הדינים שלהם. זה אוצר בית דין עשה אותם תמיד על פי חכמים, על פי הוראות של אגרונומים ותלמידי חכמים, איך לטפל בדברים האלה. אנחנו מקבלים את זה בשוק, אוצר בית דין. זאת אומרת, אנחנו אוכלים את זה בקדושת שביעית כבר. ואנחנו תכף נדבר מה זה קדושת שביעית על הפירות וירקות. אז מיד, אחרי ראש השנה, אם אנחנו נקבל פירות שביעית דרך אוצר בית דין, אנחנו צריכים לדעת, צריך לנהוג בהם קדושת שביעית, וזה תכף נדבר בפני עצמו, איך נוהגים בפירות וירקות שקדושים בקדושת שביעית. אבל בינתיים אנחנו רק נדע שאם אנחנו קונים בירושלים, הם לא מביאים אוצר בית דין הבד"ץ כאן, הם מביאים מסילות נוכרים. ואין לזה קדושת שביעית, אבל אלה שמחמירים כשיטת החזון איש, הם לא יכולים לקנות. איך קונים פירות שביעית, שקדושים בקדושת שביעית? אם צריך לקנות פירות בקדושת שביעית, לא דרך אוצר בית דין, אתה רוצה לקנות פירות שביעית, אז אם אתה קנית, אז הכסף נהיה קדוש. והכסף קדוש בקדושת שביעית. וגם אין נותנים כסף לעם הארץ או לחשוד על השביעית, יש בעיה. אלא מה? אנחנו איך קונים? למשל, המשנה אומרת במסכת סוכה, איך קונים את אתרוג בשביעית, שקדוש בקדושת שביעית? אני קונה לולב עם אתרוג, אני משלם על הלולב כפליים, ועל האתרוג אני מקבל במתנה. זה, זאת אומרת, זה עוולה, זה נקרא עוולה. אני לא מקנה את האתרוג, אני מקבל את זה מתנה, אבל כדי שהוא יסכים לתת לי מתנה, אני מוכן לשלם בלולב הרבה כסף. זה נקרא, אז אין לזה קדושת שביעית לכסף הזה, כי הכסף הזה הוא היה רק על המוצר שלא קדוש בקדושת שביעית. זה מה שיהיו מקומות כאלה שיתגרו את הדברים של קדושת שביעית, שיבואו עכשיו מיד אחרי ראש השנה, והם לא סומכים על זה שזה גוי, אין לזה קדושת שביעית. מה הם עשו? הם יקנו את פירות שישית, וישלמו עליהם ביוקר רב, ויקבלו מתנה את הפירות האלה. אבל יש עוד נושא, שאי אפשר לשקול פירות שביעית. פירות שביעית צריך למכור באקסל. רק באקסרה, אבל פה כשהוא לכאורה מקבל במתנה, אולי גם יהיה מותר לו למכור. זה כבר אלה חנויות שעובדים חזוני שמקבלו הוראות מהעבודות הכשרות שלהם, איך לטפל בנושא הזה. זאת אומרת, אני צריך לזכור, כשאני קונה פירות שביעית, אוטומטית יש פה קדושת שביעית על הכסף, וצריך לדעת ממי אני קונה את זה, אם נשמור את הקדושה או לא. הכסף ברחוב, אחר כך יהיה לנו שאלה גדולה, איך משתמשים בכסף בשנת השביעית, אולי קנו בזה פירות שביעית. אז יש כאלה שכל יום לוקחים את הכסף שיש להם בכיס, אוכלים משהו, ואומרים, כל הכספים, אם יהיה בזה קדושת שביעית, היא אמורה לארבע שאני אוכל עכשיו. וזה אני פודה את הכסף שגדול בקדושת שביעית לאוכל שאני אוכל עכשיו. אבל בוא נזכור עוד הפעם, אני חוזר בקיצור נמרץ. פירות שביעית אסור למכור אותם בתור מסחר, אסור לעשות את זה מסחר. איך אני יכול לקבל אותם? אני מקבל אותם, או שאני קונה אותם בעוולה, אני קונה משהו אחר
משלם על הדבר הוא ביוקר ואני מקבל מתנה את הפירות שלי, או שזה אוצר בדין ואז אני משלם בשביל העבודה ולא משלם בכלל. בעיקר זה יהיה נוגע לנו בירושלים, אנחנו את היין של שנת השמיטה. האוצר בדין עושה יין מיוחד של שנת השמיטה, זאת אומרת, כדאי לקנות פירות דרך אוצר הבדין. למה? א', אני מחזק את שומרי השביעית, ב', אם אני אוכל פירות בקדושת שביעית, אז לפי הרמב"ן יש מצווה דאורייתא. החזון איש אומר שזה רק היתר ולא מצווה, אבל פוסקים אחרים אומרים שיש גם מצווה. וכשאני אוכל פירות בקדושת שביעית, יש בזה מעלה. זה מוסיף קדושה לאדם האוכל אותו. אז זה סיכמנו איך אנחנו משתמשים בקנייה. מיד, אחרי ראש השנה, אם יגיעו ירקות בקדושת שביעית, אם זה בדרך אוצר בדין, אני משלם לעבודה. יהיו תחנות, אני זוכר שכל שמיטה יהיו תחנות של משק קולמוניות. אם זה היה תפוזים, מכרו לפי שקים, לא מכרו לפי משקל. וגם לא שילמנו בדרך תפוזים, אלא שילמנו